בסטודיו דרמה יוגה. אני דר בן דוד, והיום אנחנו בעצם נעשה תרגול פוקוס לתנוחות עמידה, פוקוס ליסוד האדמה. אז בואו נתחיל. אז קודם נתחיל בישיבה. ישיבה מזרחית, ישיבה נוחה. נאפשר את ההתארכות של עמוד השדרה מעל עצמות הישיבה. נמקם את הצלעות מעל האגן, את הכתפיים מעל הצלעות, נעריך את חוליות הצוואר כלפי מעלה. נאפשר ללסת להיות משוחררת. לאף ללכת מעט לאחור. שים לב שהבטן שלנו לא במאמץ, שהגרון לא במאמץ. רגע נפתח את המודעות לעמוד השדרה, נסרוק את הגוף מכף רגל ועד ראש. נסרוק את הנשימה, נשימה טבעית, נשימה עדינה. קרב את הידיים בין המסטה אל עצם החזה, הגודלים על עצם החזה, נאפשר את המגע בין כפות הידיים. נשימה עמוקה דרך האף, ונוציא מהפה. שוב שאיפה. נוספת. נניח כוונה לתרגול היום. כל אחת עם הכוונה שלה. ניקח רגע. נתחיל את התרגול עם תזכורת קטנה. כל תרגול המבטא את האמת הפנימית שלנו הוא יפה. כל ביטוי של האמת זה דבר יפה. שחרר את הידיים מצדי הגוף. שאיפה נמתח את הזרועות מעלה, כפות הידיים פונות אחת אל השנייה, נרים את הכתפיים מעלה, נרים את השכמות מעלה ונעריך את צדי הגוף מהאגן עד כפות הידיים. הראש במרכז הגוף, שאיפה עמוקה, נשמור את הצלעות בפנים, את הגב ישר. נשיפה עמוקה מהאף. שאיפה עוד בתרומי מעלה. נשיפה. שאיפה, נשיפה, נשחרר את הידיים. שאיפה שוב, נמתח את הזרועות מעלה, נתארך למעלה. שאיפה, נביט את כפות הידיים, נביט אל האגודלים, נמתח את הזרועות מעלה, נשמור את הראש עדיין מעל עצמות הישיבה. נשיפה, נתחיל לחפוף את הגוף לפנים, מבט נשאר על האגודלים, הידיים באות קדימה,
ואז נניח את הידיים על הרצפה, הראש נכנס מעט פנימה. נמשיך להאריך את הזרועות קדימה, נרפה את הראש, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. שאיפה עמוקה. שאיפה נעלה לאט לאט, ראש עולה לאחרון, ידיים לצידי הגוף, יד שמאל מעבר לברך ימין, גב כף היד בכיוון הירך, ויד ימין מאחורי הגב צמוד לגוף. נגלגל את שתי כתפיים לאחור ונרים את החזה גבוה למעלה. שאיפה נתארך מעלה, ונשיפה נפתל מהטבור ימינה. נשמור את המבט בקו החזה, זאת אומרת שאנחנו לא מסתכלות עם הראש לאחור, אלא נשארות עם הראש במרכז. שאיפה כתפיים לאחור נתארך, נשיפה נפתל מהטבור. שאיפה נתארך, נשיפה פיתול מהטבור. מבט חוזר קדימה ונשחרר. צד שני, יד ימין מעבר לברך שמאל, יד שמאל מאחורי הגב, קרוב אל הגוף. שאיפה נגלגל את שתי כתפיים לאחור, נרים את החזה למעלה. שאיפה עמוקה נתארך, ונשיפה נפתל מהטבור. שאיפה עמוקה, כתפיים לאחור נתארך, ונשיפה נפתל. שאיפה חזרה. נחליף את השילוב בכפות הרגליים. ושוב נמתח את הזרועות מעלה. נעריך את הזרועות מעלה, מבט על כפות הידיים. נשיפה, נתחיל לכפוף את הגוף לפנים, נעריך את הגוף קדימה אל כפות הידיים, הלב מעל השוקיים, נמשיך להעריך את הזרועות קדימה, ואז רק נכנס את הראש מעט פנימה. קודקוד הראש לכיוון כפות הידיים, האף מעט לאחור, והחזה מעל השוקיים. שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה, נעריך את הגוף מהחלק החיצוני של האגן אל הזרותות, ומהחלק הפנימי של האגן אל האגודלית. שאיפה נעלה לאט לאט ברכות. נעבור לאדו מוקה ויראסנה, מנוחת עובר. אז בעונות גדולות במגע, ברכיים מעט פתוחות לצדדים. אוקיי, שימו לב שזה לא מדי פתוח, אבל זה גם לא סגור. מקום שבעצם מאפשר לבטן מצד אחד להיות משוחררת, ומצד שני גם להתמך, בצלעות להתמך על ידי הירך. נשמור את עצמות הישיבה על העקבים, נשמור את החיבור הזה עם עצמות הישיבה, ונשלח את הידיים לפנים. נתחיל לטייל עם הידיים קדימה, תוך כדי שאנחנו שמות לב שהישבנים לא מתרוממים. נמתח את הזרועות כמה שיותר קדימה, תהיו בקו שאתם רק עם קצות האצבעות על הרצפה, ותרפו את החזה לכיוון הירכיים. ואז את הראש. אם הראש מגיע לרצפה תניחו, אם לא, אז הראש יכול להישאר באוויר, מרפקים באוויר, נמשיך למתוח את צידי הגוף. שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. נטייל עם הידיים לצד ימין ונמתח את הגוף השמאלי, נשמור את עצם הישיבה השמאלית על העקב ונמשיך להעריך את הגוף השמאלי ימינה. ננשום על הריאה השמאלית. נטייל עם הידיים דרך המרכז אל הצד השני, נעריך את הגוף הימני שמאלה, נשמור את עצם הישיבה הימנית על העקב
ונמתח את הגוף הימני, וננשום אל הריאה הימנית. שאיפה דרך המרכז חזרה, ונעלה רגע נשב על העקבים. אז לפני שנתחיל בתנוחות העמידה, בעצם נעביר את הפוקוס לתנוחות העמידה, אני רוצה שאם אתם עם גרביים, תורידו את הגרביים, ונתחיל לפתח את המודעות לכף הרגל. כן? אפילו ככה תעשו מעט את כף הרגל לפני שאנחנו ממשיכות, תתנו ככה חום ואהבה לכפות הרגליים, גם לעקבים, גם לקרסוליים, גם לבעונות, קצות הבעונות, למרווחים בין הבעונות, קריות כף הרגל. ובעצם נתחיל ככה לפתח את המודעות לבסיס שלנו. החלק שממנו הגוף מתארך כלפי מעלה, צומח, מתפתח. וגם קצת לחמם את הכפות רגליים, להרגיש ככה את החום של הידיים, את החיבור של הידיים עם הרגליים. נחזור חזרה לעמידת 6. פלקס בכף הרגל, נדגיש את החיבור של קריות כף הרגל לרצפה. נדגיש את החיבור של קריות כף היד אל הרצפה. ניקח את הישבן מעט לאחור ונמתח את הזרועות קדימה. נעבור לכלב מביט מטה עד ומוקה שוונאסנה, ברכיים עולות גבוה, ראש נכנס פנימה. נתחיל להרים את הברכיים מעלה, אבל נשאיר את העקבים גבוהים ואת הירכיים קרובות אל הצלעות ואל הטבור. תתחילו לסובב את הזרועות החוצה ותמתחו את הזרועות. תרפו את הראש ולאט לאט תשתרשו עם הקריות של כף הרגל. תרימו מעט את הבעונות מהרצפה ואל תמהרו ליישר ברכיים. ממש תרימו את הבעונות מהרצפה, תמתחו את האור של כף הרגל. ממש תפתחו את הכף רגל, תפרסו את הבעונות, תדגישו את הכרית הקטנה, את הכרית הגדולה. ממש בעדינות וברכות, לאט לאט תאפשרו למשקל לעבור לכיוון העקבים. גם אם העקבים לא נוגעים ברצפה, אל תנסו בכוח, אלא תמשיכו להרים את הבעונות של כף הרגל, וכמה שיותר לפתוח את הכפות רגליים. שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. ואז כשאתם כבר התחלתם להתרגל ולהרגיש פה בנוח, תפרסו את הבעונות על המזרן, תאפשרו את המגע של כל כף הרגל כמה שאפשר עם הרצפה. נרים עקבים ונצעד קדימה אל קדמת המזרן כמה שאפשר. נשחרר את הברכיים, פיסוק קל בכפות הרגליים, נשים לב שכפות רגליים מקבילות, ונרפא את הראש, נרפא את הצלעות, נרפא את הטבור, נרפא את הידיים. אפשר להניח את הכפות ידיים על כפות הרגליים ולהתחיל להביא משקל מעט קדימה אל הבעונות. לאט לאט נעלה, שהידיים מלטפות את הירכיים בעדינות וברכות, נמקם את הברכיים מעל העקבים, את האגן מעל הברכיים, צלעות מעל האגן, כפות הראש במרכז. תדאסנה, כפות הרגליים מקבילות מהחלק החיצוני של כף הרגל.
תרימו את הבעונות מהרצפה, תדגישו את הקריות של כף הרגל על הרצפה, ותעבירו מעט משקל אל העקבים. ואז רק תרפו את הבעונות חזרה אל המזרן. מעולה. תישארו עם ההשתרשות הזאת של העקבים כלפי מעלה. תרגישו איך כל הגוף האחורי מתארגן מעל העקבים, ידיים פתוחות מעט, פונות קדימה, כתפיים לאחור. נשים לב שאנחנו לא יוצרות מתח בשום אזור בגוף, אלא מאפשרות לגוף ממש להתארך מעל העקבים. ברכיים מעל העקבים, אגן מעל הברכיים, צלעות מעל האגן, כתפיים מעל הצלעות, וממש להאריך את הגוף מעלה כמקשה אחת. תדאסנה, תנוחת ההר, תנוחה שמאפשרת לנו ממש את המודעות לקרקע, את המודעות לרצפה, איפה המשקל שלנו, אם אנחנו מאוזנות בין ימין לשמאל, בין קדימה לאחור. תנוחה הכי בסיסית של היוגה, תנוחה הראשונה, עם כמה שהיא פשוטה ומאוד ככה לא מצריכה מאיתנו מאמץ מסוים, עדיין אנחנו יכולות פה לפתח ממש את המודעות ליציבה שלנו. ודרך התנוחה הזו, דרך המודעות כאן של היציבה, אנחנו יכולות להיעזר במודעות הזאת, בתרגול הזה, בשאר התנוחות. שאיפה ידיים עולות דרך הצדדים, נמתח מעלה לאורד והסטה תדאסנה, נמתח את הזרועות מעלה, נערך את הגוף מהחלק החיצוני של העקב אל הזרתות ומהחלק הפנימי של העקב אל האגודלים. נתארך כלפי מעלה, נשמור עדיין את כל הגוף באליימנט, כאילו יש קיר לפנינו וקיר מאחורינו. עוד שאיפה, נערך את הגוף מעלה, ונשיפה, נשחרר את הידיים. נמתח את הזרועות מלפנים, שאיפה ידיים יעלו מעלה, כפות הידיים פונות לאחור, נמשיך להתארך כלפי מעלה, נשמור את הישבנים שטוחים, את הגב ניטרלי, נעריך את הגוף כלפי מעלה, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה, שאיפה נשחרר. שוב שאיפה הידיים עולות מהצדדים, נמתח את הזרועות כלפי מעלה, נרים את השכמות מעלה, כתפיים מעלה, ובנשיפה נשחרר ידיים מלפנים. שאיפה ידיים עולות הגודלים כלפי מעלה, נרים את הזרועות מעלה, נתארך ונשחרר דרך הצדדים. נרים רק את יד שמאל, נמתח את כל הגוף השמאלי. שאיפה עמוקה, נשיפה, נתחיל להאריך את מותן שמאל ואת מותן ימין ביחד, נתחיל להאריך אותם ימינה. תרפו את כתף ימין ותאריכו את מותן שמאל. תחשבו כל הזמן על האורך של מותן שמאל, אנחנו עדיין מעל העקב השמאלי. שאיפה עמוקה, עוד למתוח את היד, לשמור את הראש צמוד אל הזרוע, כמה שיותר למתוח את המותן השמאלית, ופחות לעבוד מהקיצור של מותן ימין. כן, זה לא זה, אלא זה השתרשות והתארכות מעלה תוך כדי הטיה הצידה. וחזרה למרכז, נשחרר. צד שני, שאיפה יד ימין עולה, נעריך את הגוף, נתחיל לרווח כאן בין הצלעות למותן, נמתח, שאיפה, נשיפה, נעריך את המותן הימנית שמאלה, נחשוב על האורך לכיוון כף היד, מהעקב לכף היד, נשמור על החיבור בין כף הרגל לכף היד, שאיפה, תרפו את יד שמאל, וחזרה, נשחרר. שאיפה שתי ידיים עולות מעלה, נעריך את הגוף מעלה ונמתח את המותן ימינה. שאיפה, נשמור את הידיים ביחד, את הראש במרכז הגוף, ונעריך את מותן ימין ימינה, נעריך את מותן שמאל, נעריך את מותן ימין. שתי הידיים מתארכות כלפי מעלה. הטיה קלה של הגוף, חזרה. צד שני, שאיפה, נשיפה, נתארך שמאלה, נעריך את מותן שמאל, נעריך את מותן ימין, שמור את החיבור אל העקבים, שמור את הראש במרכז, וחזרה, ונשחרר את הידיים. אוקיי, שמור את החיבור הזה של כף הרגל, בעונות גדולות במגע, אם זה קצת ברח אז תחזירו את זה, אוקיי? ונעביר שוב את המשקל אל העקבים, תרימו בעונות. נשב מטה, ידיים לצידי הגוף,
נשב כמה שיותר לכיוון העקבים. על העקבים, על העקבים, על העקבים, שאיפה נעלה. נשיפה נשאר כאן. שוב, אני אראה לכם את זה רגע גם בפרופיל, אז שאיפה, נשיפה, נשב נמוך, הידיים מלטפות את הירכיים עד העקבים, משקל על העקבים, שאיפה נעלה. בואו נעשה את זה שוב, שאיפה, נשב נמוך, הגב ישר, נשב כמה שיותר לכיוון העקבים ונעלה. אז בואו נמשיך, ותוך כדי גם נוסיף את הידיים. נשב נמוך כמה שיותר, ושאיפה נרים את הזרועות מעלה. נשיפה נעלה, ונשחרר ידיים. שוב, נשב נמוך, שאיפה, נרים זרועות, ונשיפה נשחרר. משקל על העקבים, נשב למטה, שאיפה, נשיפה נשחרר. שוב, נשב נמוך, מתחת הזרועות מעלה, נרים את הטבור לכיוון הידיים, נרים את החזה לכיוון הידיים, נעריך את הגוף לכיוון הידיים, נשב על העקבים נמוך, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. שימו לב שהצוואר שלכם ניטרלי, הראש לא שמוט וגם לא מתאמץ. הגודלים לאחור, זרטות למעלה, שאיפה, נשיפה עמוקה. נשמור את החיבור של כפות רגליים עם הרצפה, את החיבור של הירכיים, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה, ושאיפה נעלה, ונשחרר. בואו נעשה את זה שוב. נשב נמוך, משקל אל העקבים, משקל אחורה, נכניס את הטבור פנימה ונמתח את הזרועות מעלה. אוטקטאסנה, אורדבהסטה באוטקטאסנה, ידיים מתוחות למעלה בתנוחת הכיסא. שאיפה, שמרו את הזרטות מתוחות, ושאיפה נעלה, ונשחרר. אוקיי, אז נמשיך. נשב נמוך באוטקטאסנה, נמתח את הידיים מעלה. נשיפה, נכפוף את הגוף לפנים, ונניח את הידיים רחוק על הרצפה. נרפה מעט את הראש. לאוטנאסנה, משקל קדימה אל הבעונות, נניח את כל כף היד על הרצפה, אם צריך תכפפו עוד ברכיים, ונשלח את הרגליים מעט לאחור, לאדו מוקה. תזכרו תמיד שבכל שלב אפשר להניח את הברכיים על המזרן, להמשיך לנשום, לנוח, בתנוחת עובר. נרים את ברך ימין אל הבטן, ונתחיל להעביר משקל אל הידיים. אז עקב שמאל מתרוממת, וברך באה אל הבטן, ונשחרר את השוק בקרבת כפות הידיים. אם השוק נתקעה פה באמצע, נעזור לה עם היד, חזרה, ונניח את ברך שמאל על המזרן. אם צריך, אפשר לקפל את המזרן, כדי שהברך לא תכאב. אז נדגיש את ההשתרשות של העקב הימני ואת ההשתרשות של כריות כף הרגל השמאליות. נתארך כלפי מעלה וננסה להרחיק את הגוף מהירך. שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. ברך ימין מעל העקב, כתפיים לאחור. שאיפה, נמתח את יד שמאל מעלה. נשיפה, נמתח את מותן שמאל ימינה. נשאר עם האגן ניטרלי, נרפה את יד ימין. שאיפה, עוד נמתח את היד. עוד נמתח מהירך אל כף היד. נשמור את הראש קרוב אל יד שמאל, וחזרה לשחרר. שחרר את יד שמאל ונמתח את יד ימין. שאיפה, נשיפה, נמתח את מותן ימין שמאלה. וחזרה. שאיפה, שוב יד שמאל עלה. נשיפה, שוב נמתח את מותן שמאל. וחזרה. ונשחרר. נניח את הכפות ידיים על הרצפה, נשלח את רגל ימין לאחור, לאד עמוקה, כלב מביט אחורה.
אפשר גם להיות עם ברכיים כפופות. נרים עקבים, ברך ימין בא אל הבטן, נרים עקב ימין ומשקל קדימה אל הידיים, נניח את כף הרגל, נניח את ברך ימין, אם צריך נטפל מזרן, ונתארך. נרחיק את הגוף, את הטבור מירך שמאל. כן, אני רוצה להרים את הטבור למעלה, ולהתחיל להרגיש את הפתיחה של מפרק הירך הימני. ברך מעל עקב, נרפה ידיים לצדי הגוף. שאיפה, יד ימין עולה גבוה למעלה. נשיפה, נמתח את מותן ימין שמאלה. שמור את האגן במרכז, ורק נעריך את מותן ימין, ממש נעריך את כל הגוף הימני. חזרה, נשחרר את היד, צד שני. ונשיפה, נמתח את מותן שמאל. חזרה. ושוב, יד ימין עולה. ונשיפה, נמתח את מותן ימין. וחזרה. ונשחרר. עד המורכב, הכלב מביט מטה. נרים עקבים ונצעד בצד גדול קדימה, שתי הרגליים לקדמת המזרן, אפשר לשחרר מעט את הברכיים. ונעלה לאט לאט, ידיים מלטפות את הגוף, ראש עולה אחרון. נשלח את רגל שמאל אחורה, נפתח את כל הגוף שמאלה ונסובב את כף רגל שמאל, שכף הרגל מקבילה אל המזרן. נשים לב שעקב ימין בקו אחד עם קשת של כף רגל שמאל. תרימו את הבעונות מהרצפה ותדגישו את ההשתרשות של העקב, העקב החיצוני. תלחצו אבל את הכרית הגדולה של כף רגל שמאל. שתי ידיים לפנים, מתוחות לצדדים, וגם תרימו את הבעונות של רגל ימין. תדגישו את העקב על הרצפה, אפילו ממש תרימו למעלה. יופי, אם אפשר להישאר, שאיפה, נשיפה, נחפוף את ברך ימין, תוך כדי שאנחנו ממשיכות להיות במודעות אל עקב שמאל, ונאשר. נחפוף את ברך ימין, ונאשר. נחפוף את ברך ימין, ונאשר. נחפוף את ברך ימין, ונשאר. מבט על כף יד ימין, דביר הבדראסנה, תנוחת הלוחם. נמשיך להדגיש את העקב האחורי. כאילו אנחנו רוצות להחזיר מעט משקל אל עקב שמאל. ונשב למטה. תרפו בכתפיים. שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. אם אפשר תניחו את הבעונות על הרצפה, תמשיכו להשתרש אבל עם העקבים. שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה, ונאשר. נסגור את הגוף חזרה אל קדמת המזרן. צד שני, נשלח את רגל ימין אחורה. וממש נפתח פיסוק גדול, שתי הרגליים בשלב הזה ישרות. אוקיי, רגל ימין ממש מקבילה לחלק החיצוני של המזרן. תרימו את הבעונות בשתי הרגליים, תדגישו את ההשתרשות על העקבים, משקל על העקבים, אוקיי? וידיים לצידי הגוף. שאיפה עמוקה, נשיפה נחפוף, את ברך שמאל, ברך מעל עקב. שאיפה נאשר. נשיפה נחפוף. שאיפה נאשר. נשיפה נחפוף. שאיפה נאשר. נשיפה נחפוף ונשאר. נשמור את ההשתרשות של העקב, את ההתארכות של הזרועות לצידי הגוף, את ההתארכות של הגוף כלפי מעלה. נשמור את הטבור בפנים. נשב נמוך, נרפה את המאמץ בכתפיים. מבט על יד שמאל. נשימות מלאות ועמוקות לתנוחת הלוחם, וריאציה שנייה.
שאיפה נשב, ונסגור את הפיסוק במרכז, עקבים בעונות. נחזור לתדאסנה, ושוב נארגן את הגוף מעל העקבים, כתפיים רחוקות מהאוזניים, טבור בפנים, נעריך את הגוף מעלה, נמתח את הגוף הקדמי מעלה ואת הגוף האחורי מטה, ונאפשר לכתפיים להיפתח, הצדדים, לבטן להתארך ולהתרחב, לירכיים להתארך מעלה מטה, צוואר ארוך, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. נעבור לבריקשאסנה, נשתרש עם רגל שמאל, יד שמאל על האגן, ורק נפתח את ירך ימין. נשאר רגע כאן, כן? נדגיש בעצם את הרגל שעומדת על הרצפה, את רגל שמאל. נשמור את ההשתרשות עקב בעונות, עקב בעונות כל הזמן. הירך פתוחה, האגן פונה קדימה. ואז נטייל עם רגל ימין, נטייל איתה מעלה, לגובה שאנחנו יכולות להחזיק. Okay? ונחזיר את ההשתרשות של כף רגל שמאל. כאילו אנחנו רוצות להרים את רגל שמאל מהרצפה. עצם הישיבה ממש פונה לקו עקב שמאל הפנימית. אם אפשר נרים את הידיים מעלה, נעריך את הגוף מעלה לתנוחת בריקשאסנה, תנוחת העץ. ניצור את המגע המשותף בין הירך הפנימית של רגל שמאל, לבין כף רגל ימין. נמשיך להעריך את הזרועות מעלה, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. נשמור את האגן ניטרלי, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. ושאיפה נשחרר ידיים, ברך בא קדימה, נשאר עם הברך למעלה, ברך בקו האגן, כן? ונשחק עם הברך הצידה, נפתח את הירך, פנימה, הצידה, נפתח את מפרק הירך, רוטציה פנימה במפרק הירך, פנימה, חזרה למרכז ונשחרר. צד שני, נשתרש עם רגל ימין, וקודם נפתח את ירך שמאל. שים לב מה קרה לצד הימני של הגוף, כמה שיותר להישאר עם הגוף במרכז. כאילו בעצם לא נוצר שום שינוי. נטייל עם רגל ימין, עם רגל שמאל מעלה, נמצא את הקומה שמתאים לנו להישאר בה, וניצור מגע משותף בין הרגל הפנימית של רגל ימין, לבין כף רגל שמאל. נתאזן רגע, ואז אם מרגיש בנוח, נמתח את הידיים, נמשיך להעריך את הגוף מעלה, נדגיש את הרמה של הגוף מהעקב הימני. נעריך את שני צידי המותניים. נאפשר את ההשתרשות של רגל ימין, את ההתארכות של הגוף מעלה. ונשחרר חזרה, נשחרר את הידיים בערך בקו האגן, נפתח את הירך השמאלית, רוטציה החוצה, רוטציה פנימה, רוטציה החוצה, רוטציה פנימה, רוטציה החוצה, פנימה, חזרה, ונשחרר. נעבור לישיבה. שיבה מלאה, כפות הרגליים, מתוחות לפנים, ידיים לצידי הגוף, וממש נדחוף את הרצפה עם הידיים, ליצור את החיבור הזה. עצמות ישיבה, עקבים וידיים, כתפיים מאחור, שאיפה עמוקה, לדנדאסנה, תנוחת המקל, הישיבה המלאה. שאיפה, נעריך את הגוף מעל האגן, צלעות מעל האגן, כתפיים מעל האגן. נעריך את יד שמאל מעלה, נמתח את הגוף השמאלי, שאיפה עמוקה,
נשיפה עמוקה, נמתח את מותן שמאלה, נדגיש את ההשתרשות של עצם הישיבה השמאלית, נרפה כתף ימין ונעריך את הגוף השמאלי ימינה, חזרה, צד שני נמתח את יד ימין מעלה, נערים מעלה, ונשיפה נמתח את מותן ימין, נחשוב על ההתארכות לכיוון כף היד, נדגיש את עצם הישיבה ואת העקב הימני, נרפה את כתף שמאל, חזרה, ונשחרר, שאיפה יד שמאל עולה, נשיפה נכפוף את הגוף קדימה, יד שמאל נוגעת ברגל שמאל, אוקיי? אז אם לא כף רגל, אפשר קרסול, אפשר שוק, אבל אנחנו חושבות כל הזמן קדימה. שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה, יד ימין יכולה להיות על האגן, לפתוח את כתף ימין ונסובב את הטבור שמאלה, שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה, חזרה, צד שני, יד ימין עולה, נשיפה נתארך קדימה, יד ימין תופסת, שוק, קרסול או כף רגל, נעריך את הגוף ונחפוף את הגוף לפנים. וחזרה נשחרר. שאיפה שתי ידיים עולות מעלה. נשיפה נמתח את מותן שמאל. שאיפה חזרה נמתח את מותן ימין נשיפה. שאיפה חזרה. נשיפה נכפוף את הגוף לפנים, נתארך קדימה והראש מעט נכנס פנימה. שימו לב שאתן לא מגיעות למצב של מתיחה כואבת, אלא התארכות של הגוף הקדמי קדימה. נשמור את החיבור של עצמות הישיבה עם הרצפה. פלקס בכף הרגל. שאיפה נתארך. שאיפה נתארך. נשיפה נעגל את הגב. כמה שיותר נשאר עם הידיים למעלה, גב הכל. כמה שאנחנו יכולות להחזיק. ושאיפה לעלות על עצמות הישיבה. נשיפה, נעגל את הגב, פוינט בכפות הרגליים, ושאיפה נעלה. נשיפה, נעגל את הגב, כל פעם ננסה לרדת עוד קצת שהרגליים מתוחות, ושאיפה נעלה. נשיפה, גב עגול, ואם אפשר עד הסוף נמתח את הידיים קדימה מעל הראש. נניח את הכפות רגליים על הרצפה, נגלגל את הכתפיים לאחור, זרועות על המזרן, כתפיים על המזרן, ידיים מתוחות לפנים. תרימו את הבעונות מהמזרן, תלחצו רק את העקבים. שאיפה, תרימו את האגן גבוה מעלה, משקל אל, כתפיים, זאת אומרת שהראש משוחרר, צבא משוחרר, לאסוף מול הבנדה, אזור קרקעית האגן, מגיע לבנדה, הבטן חלולה, והג'לנדר הבנדה סגורה, הגרון, והעקבים לוחצים את הרצפה. אחת, שמור את הירכיים ברוטציה פנימה. 2, 3, עקבים ממשיכים ללחוץ את הרצפה. 4, 5, תוך כדי אם מרגיש לכם בנוח אפשר להמשיך להניח את כל כף הרגל, אבל העקבים עדיין לוחצים. 7, נשימות מלאות. 8, 9, 10, ונשחרר את האגן על המזרן. נשחרר את הידיים. נצמיד את הירכיים אחת לשנייה, ונפיל את הברכיים ימינה, בלי לשנות שום דבר, לאן שהברכיים נפלו שם נשאר, מבט לצד שמאל.
ודרך המרכז נפיל את הברכיים שמאלה, מבט לצד ימין. חזרה, נקרב את הברכיים אל הבטן, נשמור את הגב התחתון על המזרן, נשלב אצבעות מעל השוקיים ונשאר כאן, שאיפה עמוקה. שאיפה נוספת, נרים את המצח אל הברכיים. ונשחרר. שחרר את הידיים, שחרר את הרגליים. ניישר את רגל ימין, ניישר את רגל שמאל. אם זה מרגיש בנוח, נעצום עיניים. ונאפשר רגע לגוף להתמסר לשקט. להתמסר לשחרור, להרפאיה. אפשר להישאר כאן בשבאסנה בעוד כמה רגעים שנצטרך. אפשר להתרומם, ברכיים כפופות, לשכב על צד ימין. שאיפה, נעלה מעלה וישיבה. גב ישר, ידיים בין המסדה. גודלים על עצם החזה. מכיר תודה על הרגע הזה, על הרגע שאפשרנו לעצמנו לעצור, להניע את הגוף, לנשום, לאפשר את השקט בתודעה. כל אחד יכול לקחת פה לעצמו עוד איזושהי תודה אישית. ותודה רבה לכם. תודה שהייתם איתי פה. אני מקווה שהתרגול הזה ככה עזר לכם לחזק יותר את הירכיים, את הרגליים, ליצור את החיבור עם הקרקע. תישארו עוד לפוקוס של תנוחות ישיבה. תודה רבה.